גל רענן על הסרטי נעורים, השם מתן בדט. מתעורר לחיים. זה נורא נורא מרגש אותנו. אני אחות של מתן, שהפסטיבל על שמו, וחשוב לי גם שנתחבר רגע לזה שהפסטיבל על שמו. מתן אחי נפטר לפני שנה וקצת, כשלפני 14 וקצת שנים הוא טבע בתאונת צלילה כשהוא היה בגיל 18 בשמינית. אז חשבנו מה אנחנו יכולים לעשות כדי שבני נוער כשנמצאים בסיטואציות דומות יחשבו רגע לפני שהם רצים ועושים את הצעד הבא. ואז החשיבה הייתה להציע לכם את הפלטפורמה, את המצע, כדי לעשות סרט בעצמכם. לפסטיבל הגישו מועמדות 26 צוותים. בין 26 צוותים צריך לבחור בעצם את סרט הסרטים שהולכים להשתתף בפסטיבל. אנחנו פה במחנה אימונים של 26 צוותים מעולים, עם רעיונות מעולים לתסריט. הפרויקט הזה מושקעים בו הרבה אנרגיות, הרבה מאמצים וגם הרבה מאוד כסף. קחו את ההזדמנות היום כדי להבין מה אתם צריכים או מה חסר לכם כדי להצליח לכתוב את התסריט שיבחר להיות אחד מעשרת הצוותים. ביקשו ממני לעשות מין איזושהי סדנה שככה תאפשר להם, תיתן להם כלים בסיסיים של לפתח תסריט. יש לי משימה מטורפת מבחינתי, כי אני רגילה להעביר קורסים של שנה לסטודנטים שכבר למדו כמה דברים בקולנוע, ואתם הולכים להיות נורא מבריקים, נורא זריזים. איך קוראים לדבר הזה שמייצר דרמה על המסך? אני חושב שזה הפרס הכי גדול, לקבל סדנאות מעולות, עם אנשי מקצוע, דברים שכאילו ככה בחיי היום יהיה לך קשה לקבל בלי התחרות הזאת. אני חושבת שהפסטיבל יקדם אותנו מאוד, בגלל שזה בעצם סרט שהרבה אנשים יראו אותו, והוא יכול מאוד לפרסם אותנו, את היוצרים. יש לנו סיכוי, יש לנו הרבה מה לתרום לפסטיבל, יש לנו הרבה רעיונות חדשים, יש לנו... אנחנו נצליח ואנחנו נצליח וזהו. אנחנו ננצח ונותן פייט ותזכרו את ה-22. צוות 17 הוליווד. החלטנו לעשות סרט על רוח שטות, על גיל ההתבגרות בעצם, על טעויות שילדים בגיל שלנו בעיקרון עושים. בהמשך בעצם התחרות, הפסטיבל, עשרת הצוותים הנבחרים הולכים לעבור מפגשים, מפגשים עם שחקנים, מפגשים עם במאים, מפגשים עם אנשי צילום. התלמידים הולכים לעבור סדנאות עם מיטב היוצרים במדינת ישראל, סדנת תסריט, סדנת צילום, סדנת פרפרודקשן, סדנת עריכה, סדנת בימוי, כל הסדנאות שיעזרו להם לעשות סרט מעולה. מי שאי פעם למד קולנוע שירים יד. הפסטיבל נשען בצורה מאוד רצינית על כל נושא הניו מדיה וכל השיתוף ברשת החברתית. כל אותם בני נוער שמשתתפים בפסטיבל, אותם סרטונים יופצו ברשת החברתית ועזרו לנו להעביר את המסרים של הפסטיבל. יוצרים צעירים, פסטיבל רעננה לסרטי נעורים על שם מתן בדט, יוצא לדרך. בהצלחה לכולם!